אני עשהאל שבו, בן רחל, זיכרונה לברכה, ובועז, ייבדל לחיים ארוכים. מסי, משואה זו, לכבוד הספורטאים והספורטאיות הפרלימפיים, שעולים מתוך הקושי, נלחמים ומנצחים, על המגרש ובחיים. לכבוד הזכות לעלות למגרש עם מגן דוד על החולצה, ולייצג בגאווה את מדינת ישראל. לכבודנו, נפגעי הטרור האכזרי, החיים שלנו, המשפחות שאנחנו מקימים, ההישגים שלנו, זו התשובה שלנו למי שרצו לקחת מאיתנו הכל. לכבודך, אמא, לכבודכם, נריה, צביקה ואבישי, ניצחתם איתי הכל. לעולם תצעדו לצידי. ולתפארת מדינת ישראל! מאוד. עכשיו רגע מאוד מעניין בתולדות המסורת הולך לעלות לפנינו, נכון? בהחלט.